שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם איך מורידים מיינקראפט 1.5.2. אז בואו נתחיל. בהתחלה אתם כותבים מיינקראפט 1.5.2 F2H וזהו. אני אתן לכם את הקישור למטה פשוט. אחרי זה, כשאתם נכנסים לאתר, אתם לוחצים על לחץ להורדה. הנה. הנה. עכשיו ניתן להוריד בעוד 23, ככה זה ניתן לכם. רגע. הנה 13. לאן זה לקח אותי? סתם. הנה, אתם לוחצים על הורד עכשיו. רגע. עכשיו. הנה. שזה הוריד לכם מיינקראפט פרוץ. 1.5.2. אתם מחכים עד שזה יטען. אחרי זה תיקחו את זה לשולחן עבודה. אני פשוט לוחץ על להציג להורדות כל הזמן, ואז לוקח את זה מכאן. הנה, אני עושה את זה להציג בתיקייה. רגע. הנה. עכשיו, רגע, סתם זה מאוד. עכשיו, אתם לוקחים את זה לשולחן עבודה. זה שמונה. אני פשוט לא יכול, המחשב הזה לא יכול, אבל הנה, אני פשוט עושה, רגע, שלח עם שולחן עבודה צורך את זה. הנה, אבל זה ייתן לכם את זה, אחרי שאתם שולחים את זה לשולחן עבודה, אם זה גם לכם לא נותן, פשוט תעשו כמוני. ככה, שלחל, שולחן עבודה קיצור דרך. אחרי זה, אתם לוחצים על זה. נו יאללה. הנה, כמה זה נתן לי. הנה. אחרי זה, הנה, אתם רואים את זה? מה זה? הנה. אתם רואים את זה? אתם לוקחים את זה לשולחן עבודה. אני לא יכולה לעשות את זה כמו רגיל, שיש פה... לא משנה בקיצר תיקחו את זה לשולחן עבודה, אני לא יכול. הנה, זה לא נתת כי כבר יש לי. בקיצר תיקחו את זה לשולחן עבודה וזה ייתן לכם את זה. יאללה ביי.